טוב, שלום חברים, היום אני רוצה לשתף אתכם ברשמים מרכיבה על אופנוע נוסף שרכבתי אליו, האונדה CB125R, דגם של אונדה שיצא בשנת 2018, ממש חדש יחסית. זה אומנם 125 ואני הקטגוריה שאני מחפש ככה בהתלבטויות שלי האיטיות ולגבי אופנוע לעצמי, זה עד 250 סמ"ק בגלל מדרגת הביטוח וגם שהיא 1,000 שקל בביטוח חובה וגם בגלל שאני לא מחפש עכשיו איזשהו אופנוע גדול, זה מתאים לי עד 250 סמ"ק למה שאני צריך. האונדה CB125 הוא כמובן 125 סמ"ק יחסית לאופנועים האחרים שעד עכשיו רכבתי עליהם כאן, זה לא שזה ערוץ לביקורות על אופנועים, אבל כשאני עושה בחינה אז אני מצלם אותה. אז עד עכשיו רכבתי על 250 סמ"ק, רכבתי גם על גם על הקוואסאקי Z250 וגם על ה-KTM דיוק 250. שתי אופנועים נחמדים מאוד. ספציפית אני חייב להגיד שבמקרה הזה של האונדה אני טיפ-טיפה קצת אולי אפילו אפשר להגיד משוחד, מהסיבה שבעיניי העיצוב של האונדה הוא פשוט יפהפה. ה-CB125R הוא אופנוע בעיניי פשוט כיף להסתכל עליו. הם עשו שם עבודה טובה. אני לא יודע בדיוק להגיד איפה ומה, אבל הכל יושב בפרופורציה יפה. האופנוע פשוט נראה טוב. הוא לא יותר מדי אגרסיבי, הוא לא יותר מדי סולידי. יושב איפשהו באמצע, שוב פעם, עניין של טעם וריח, כל הנושא של עיצוב זה עניין באמת של טעם וריח, ובעיניי זה פשוט אופנוע שמעוצב בצורה יפהפייה. אופנוע יפהפה. עכשיו, זה 125, נכון, כלומר הוא לא מוציא את האזור ה-30 כוח סוס שה-250 מוציאים, אבל הוא כן פרקטי עבורי, כלומר, הוא מגיע למהירות של 125, ואני ככה תוך כדי שאני מדבר איתכם, אני גם ירק קטעים מרחיבת מבחן כבר שעשיתי. הוא מגיע למהירות של 120 קמ"ש, אני חושב שהוא יכול לשייט, לא חושב, אני יודע, שהוא יכול לשייט באזור ה-90-100, ביחסית מנוע לא רועש וגועש, כלומר 100 קמ"ש הוא בסדר, אתם לא מרגישים שאתם חונקים אותו, ושזה אומר רכיבות בין עירוניות אפשר לעשות, האם זה הכלי הכי הכי מתאים בשביל זה? לא, אבל רכיבות פרברים לגמרי, לא יודע מה, חולון תל אביב, נתניה אולי אפילו תל אביב וכיוצא בזה דברים כאלה אפשר לעשות. בוא נגיד אם מישהו צריך באופן קבוע לנסוע תל אביב ירושלים, אז לא, זה לא בחירה נכונה. אבל גם אם מישהו פעם עם האופנוע הזה רוצה לצאת קצת לטיול ככה, לאיזו הרפתקה, ייקח לו יותר זמן להגיע, אבל הוא בהחלט יכול לעשות את זה. ומבחינת כוח סוס, אנחנו מדברים פה על 14 כוח סוס, קצת פחות מ-14 כוח סוס. למשל, לאונדה אינובה שלי יש 9 כוח סוס, קצת יותר מ-9, והיא מגיעה למהירות הסגירה שלה כרגע, כמו שסידרתי את הגלגלי שיניים, זה 100 קמ"ש. אני יכול לשייט איתה באזור ה-80-90, אז פה יש פה תוספת של 5 כוח סוס יחסית לשלי, וזה גם מנוע מקורר אוויר, אז הוא יהיה אמין יותר, בגלל זה הוא גם יכול להוציא את ההספק הזה. ממה שרכבתי עליו בבין עירוני, הסגירה שלו היא 120 קמ"ש, בוא נגיד, לא נעים לנסוע ב-120 קמ"ש, הוא יכול לעשות את זה, הוא יכול גם אפילו טיפ-טיפה יותר, ככה אם יש רוח גבית וטיפ-טיפה ירידה, אז הוא גם יכול גם קצת יותר מזה. אופנוע מאוד מאוד נוח לרכיבה, המשקל שלו מאוד קל, קל לתמרן איתו, זה מאוד צפוי דבר כזה, זה מאוד צפוי שאופנוע 125 יהיה אופנוע שקל להשתחל איתו בפקקים, וקל לנסוע איתו, יהיה לנסוע איתו בתנועה עירונית, ובאמת זה המצב. ולצורך העניין הזה, אם מישהו מחפש ככה קטנוע, שקצת נראה יותר מקטנוע, וקצת נותן לו גם איזושהי חוויה של כיף, של העברת הילוכים,
ובכלל, זה אופנוע מפרט שלדה, מתלים, בלמים, זה אופנוע אמיתי. הוא גם מרגיש כמו חתיכה אחת, הוא לא מרגיש כמו איזה משהו ככה על הדרך, שלקחו חלק מפה, חלק משם, איזה מנוע שיש. זה אונדה, אוקיי? במקרה הזה זה גם אונדה שהשקיעו בו הרבה מאוד מחשבה. פה ככה ניתן איזושהי הערת ביניים. אונדה עכשיו עשו שלושה דגמים בסדרת ה-CB, ככה וככה R, CB125R, CB300R ו-CB1000R. עשו שלושה דגמים שהם בעיצוב, אותו קו עיצובי. לטעמי, ה-CB125R וה-CB1000R הם נראים נהדר, יפהפיים, סופר ככה עיצוב מושקע וטוב ופוגע בול. אני אישית חושב שה-CB300 נראה קצת פחות טוב מהם, המיכל דלק שלו קצת מוארך כזה, והמגן הזה של הרדיאטור קצת יותר מדי למטה, לא יודע, שוב פעם, זה עניינים של טעם וריח. ספציפית ה-CB300 פה בארץ גם יש לו איזושהי פגיעה מהמדרגת רישוי של 250, הוא בסך הכל באמת מנוע של 280, אבל פה בארץ על ה-30 סמה כזה כבר משלמים יותר ביטוח, 1,000 שקל יותר ביטוח, מה שהופך אותו לקצת פחות אטרקטיבי יחסית לאופנועי 250 סמק. זה ככה לגבי ה-CB300, ככה אם נסתר רגע מהנושא המרכזי שלנו, שהוא ה-CB125R. אז אם אני אסכם את זה ככה, מנוע מאוד מאוד גמיש, למרות שזה 125, נגיד למשל בהשוואה לקאווסאקי, ל-KTM דיוק 250, ב-KTM דיוק אם אתם תרדו ל-2000 סלד או ל-3000 סלד, ואתם תפתחו את הגז, המנוע ייחנק, ישתנק ופשוט לא ישתף פעולה. במקרה הזה, למרות שזה מנוע קטן יותר, למרות שזה 125, גם אתם בהילוך רביעי או שלישי, אם אתם תפתחו את הגז, במקרה הזה, למרות שזה מנוע קטן, 125, הוא יזרום איתכם, הוא גמיש, הוא ישתף פעולה, אתם יכולים להיות בהילוך שלישי או בהילוך רביעי, לפתוח את הגז גם בטורים נמוכים, והוא יעלה את הקצב, הוא לא יגיד לכם מה אתם עושים פה, אמנם הקצב שהוא יעלה את הקצב זה יהיה קצב איטי, ואם אתם תצטרכו מסיבות חיצוניות להוריד הילוך, אז אתם תורידו הילוך, אבל זה לא יהיה בגלל המנוע, זה לא יהיה בגלל שהמנוע מתחיל לגמגם או להשתנק או לקרקש או כל מיני דברים כאלה שכן קיימים אצל הדיוק 250. אופנוע יפני, מה לעשות עם כל האיכות היפנית, קלאץ', חלק, בלמים, נעימים למגע, הילוך ניוטרל נכנס, אגב נכנס רק כשאתם בעצירה מלאה, אבל תמיד נכנס, אין איזה שהם פספוסים, ראשון, שני, אם אתם בעצירה מלאה, תורידו קצת הילוך ואתם תיכנסו לניוטרל, מה שלא היה בדיוק 250 תמיד. לא יכול להגיד שזה בעיה אצלו, אבל לא כל כך חלק כמו שבאונדה. אז זהו, אמנם זה 125, אז שוב פעם, יש פה את השיקול של הפחות כוח מנוע. אני מאוד מאוד אהבתי את האופנוע הזה. לסיכום, אופנוע מאוד כלכלי, 125, פיתוח זול, צריכת דלק של 40 קילומטר לליטר, מהירויות בין עירוניות, סגירה, אמרתי 120, אתם יכולים לשאת על 190, בסדר. אופנוע יפהפה, אמרתי כבר כיפי לרכיבה, אז אני אגיד עוד פעם, פשוט נעים לנסוע עליו. אני עוד לא החלטתי ועוד לא עושה את המהלך, אבל מאוד התרשמתי מהאופנוע הזה. אמנם רוכבים מנוסים 125, זה כאילו לא שיקול שאנשים בכלל חושבים לקנות, שקונים אופנוע, במיוחד רוכבים שיכולים גם, שיש להם רישיון לאופנוע שהוא יותר מ-250. אז אני אגיד לכם, לי היה בעבר דוקאטי מונסטר, אני מאוד נהנה מאופנועים של 125 ו-250 סמק, יש בהם את הכיף שלהם, יש בהם את הכיף שלהם שהוא כיף שונה, יש בהם זה גם את היתרונות שפחות אתה נכנס למקומות מסוכנים בעקבות המהירות הגבוהה והמנוע החזק, שאופנוע כבד יותר יכול לגרור אותך לכל מיני מקומות ככה, שאתה פשוט לא יכול לגרר אליהם כשאתה נוסע על אופנוע קטן יותר, כי אין לך את האפשרות הזאת. אז אופנוע שבהחלט יכול לשמור על קצב התנועה, גם בכביש בין עירוני. לא, אני חושב שיותר, פחות או יותר סיכמתי. תודה לכם על הצפייה. מקווה שעזרתי לכם למי שבכיוון הזה של רכישת אופנוע מהסוג הזה. תודה לכם עוד שוב על הצפייה, ונתראה בווידאו הבא.